בסרטון הזה אני הולך להציג איך בעזרת OSAS JDBC Driver אפשר לא רק לשלוף נתונים מ-Oracle Fusion Cloud, אבל גם לעדכן נתונים, כלומר לעשות הסבות נתונים או Data Fix. אז כאן אני מחובר לאינסטנס של Fusion, ויש לי שליפה מוכנה שבעזרת שליפה הזאת אני הולך לייצר dummy data. כלומר, אני לוקח נתונים הקיימים עכשיו באפליקציה, שזה נתונים של ספק, כתובות של ספק וסייטים, ואני פשוט משכפל אותם. כל מה שיש משוכפל. עכשיו אנחנו יכולים לראות שהתווסף לכל מה שמשוכפל, התווסף לו -1. אז אם אני אקח עכשיו את הספק הזה והולך לבדוק אותו לאפליקציה עצמה, אנחנו יכולים לראות שהוא לא קיים. כלומר, השניים הראשונים קיימים, הספק הזה עדיין לא קיים. אוקיי, אז שזה אומר שיש לנו כאן נתונים מעורבים, גם ספקים הקיימים וספקים הלא קיימים. אז נעשה איזה אקספורט של הנתונים לקובץ CSV, והקובץ הזה הוא יהיה הבסיס להסבה שלנו. Next. אוקיי. מעולה. אפשר לראות שקובץ נוצר עכשיו, ואנחנו נתחיל לעבוד. נתחבר נקרא לזה סביבת עבודה, שזה דאטאבייס וירטואלי, דאטאבייס שלא דורש התקנה, הוא קיים רק כאן. ונבדוק מה אנחנו רואים בקובץ שנוצר. בואו נריץ את השליפה הזאת. אוקיי, עכשיו הרצנו למעשה Select שמבוסס קובץ CSV. בשביל לא לגשת כל הזמן לקובץ CSV, אנחנו ניצור טבלה זמנית. טבלה זמנית, שאני אומר, ניצור אותה, היא קיימת רק בזיכרון. כאן, תוך כדי העבודה שלנו. היא לא קיימת בקלאוד וגם לא בפייל. היא קיימת בזיכרון. אז ניקח ונוסיף שליפה, ועכשיו אנחנו יכולים כבר לעשות שליפות. עוד לא הרצתי את זה, אבל אחרי שאני אריץ אנחנו נוכל להריץ select complete from, וכשאני אריץ את כל הפקודות ביחד, אנחנו רואים, יש לנו נתונים בקובץ CSV, ועכשיו הם גם בטבלה זמנית. אוקיי, אז זאת האוכלוסייה שאנחנו רוצים להסב אותם, וכמו שאמרנו, חלק מהספקים קיימים, חלק מהספקים עדיין לא קיימים. אז אנחנו צריכים לדעת איזה ספקים אנחנו הולכים לעדכן, ואיזה ספקים אנחנו הולכים להקים. אז בואו עכשיו נשלוף נתונים
של ספקים הקיימים. נעשה Select, אוקיי, אז כאן קיבלנו רשימה של כל הספקים שקיימים לנו באפליקציה. אז בואו נעשה אותו טריק עוד הפעם, בשביל לא כל פעם לגשת לאינטרנט ולשלוף נתונים מאפליקציה, כי אנחנו הולכים לעשות join בין הנתונים המקומיים לנתונים שנמצאים בענן. גם מפה ניצור טבלה זמנית. ולצורך הבדיקה אנחנו גם נעשה שליפה מטבלה הזמנית הזאת. וכל פעם אנחנו לא חייבים לזכור איפה אנחנו, פשוט כל פעם נריץ את זה מחדש. עכשיו הוא מתחבר לענן, שלף נתונים, קיבלנו פה שני תוצאות. תוצאה אחת שייכת לקובץ CSV, תוצאה שנייה לנתונים של ספק שקיימים עכשיו באמת בענן. אחלה, אנחנו ממשיכים. עכשיו יש לי עוד שליפה אחת שמוכנה מראש. ושליפה הזאת עושה join בין נתונים מקובץ CSV, ואני עושה להם distinct כי בשלב זה אני הולך לעבוד רק על הספקים, ואמרנו שבקובץ CSV יש לנו נתונים שעבור גם ספק, גם אדרס וגם סייט, כלומר כל שורה של ספק ספציפי משוכפלת, תלוי כמה כתובות יש לו, כמה אתרים יש לו. אז עכשיו השליפה הזאת כבר מכילה גם את הפונקציות לעדכון. בואו רגע אחד אנחנו נוריד את הפונקציות לעדכון, ונריץ רק את השליפה. כי עכשיו קיבלנו, כי הגבלתי את זה ל5 שורות, אנחנו רואים שמתוך החמש 4 קיימים, כי יש לנו vendor ID, ואחד לא קיימת. כלומר, מה שאנחנו מצפים, מכיוון שאנחנו עכשיו לא עשינו שום חתך ולא מסננים את אלה שקיימים, מריצים על כל האוכלוסייה, אז אנחנו מצפים שרשומה הזאת תיווצרנה בענן, ורשומות שהספקים האחרים שקיימים כאן הותקנו. בואו נגביל את זה ל10, שיהיה לנו קצת יותר. אוקיי, אז פה יש לנו כבר כמה שצריכים ליצור, 1, 2, 3 שאנחנו צריכים ליצור, ואחרים צריכים להתעדכן. אז בואו רגע נחזיר מה שאני מחקתי. ומחקתי אני כזה דבר. אם vendor ID לא קיים, אנחנו הולכים לעשות insert. אם vendor ID קיים, אנחנו הולכים לעשות update. כמובן שה-update יהיה לפי ה-vendor ID הקיים. פה אני לא יודע אם יעבוד, עכשיו נראה אם זה יעבוד, לא ניסיתי את זה. לחולל לי dance number, רק בשביל לראות שאנחנו באמת מעדכנים אותו. ואנחנו אמורים לראות גם את התוצאה של הריצה. וכרגיל, אנחנו יכולים להריץ את זה מההתחלה, אבל כרגע בשביל הדגמה אני מריץ רק את השליפה עצמה. בואו נראה. עכשיו נוצרת פה connection
חדש בשביל להריץ API. וגם על הדרך נוצרים ספקים. לכן בפעם הראשונה זה ייקח קצת זמן גם ליצור אוקיי. אז בואו נראה מה אנחנו קיבלנו. אנחנו קיבלנו ככה. היצירות שלנו הצליחו. אנחנו יכולים לראות כאן מסאג' תקין, 201, הספקים נוסרו, והעדכונים לא הצליחו. כי אנחנו יכולים לראות את זה בצורה יותר נוחה, כי dance number לא מתאים מה שעשיתי. קודם כל, כן, יכול להיות שהנתונים שלנו לא הכי תקינים. קודם כל בואו נראה שמה שכתוב פה שזה נוצר, הוא באמת נוצר. ניקח search, ואנחנו רואים שהוא באמת נוצר. כלומר, אנחנו עכשיו רק בעזרת כתיבה של כמה סלקטים הצלחנו גם לבדוק מה מתוך האוכלוסייה המיועדת להסבה כבר קיימת ומה אנחנו באמת צריכים עכשיו לעדכן. אז בואו נראה, אורקל אומר לנו שזה צריך להיות כאן בין או 9, נכון? או 9 או 13. אז בואו ננסה במידה וזה לא קיים. בואו נעשה פאד. תשע. ואני אריץ את אותה, עכשיו ככה, אם אני אריץ את אותה שליפה, יש סיכוי לא מבוטל שאני אפול, כי השליפה הזאת מתבססת על הנתונים בטבלה שהגיעו לפני שיצרתי, כלומר בואו נבדוק, ואני אריץ בלי לרענן את הנתונים, אני אריץ רק את השליפה האחרונה. על אותם 10 רשומות הראשונות. אוקיי. פה טעיתי בסינטקס. לא. עכשיו נריץ. למעשה מה שאמור לקרוא, מעולה. מכיוון שהסקריפט שלנו לא יודע שאנחנו כבר הצלחנו ליצור חלק מהספקים, הוא מנסה ליצור את אותם ספקים שוב. ואז נופל, כי אורקל אומר לו, רגע, הספק הזה כבר קיים, אי אפשר ליצור עוד אחד, זה מצד. אבל מצד השני, העדכונים שלנו הצליחו. אנחנו רואים עכשיו שלכל הספקים האלה הצלחנו לעדכן. בואו נראה מה חזר, אנחנו יכולים לראות ב-value בצורה, או אנחנו יכולים גם לפתוח את זה למסך יותר גדול, ולראות ש-dance number מתעדכן. עכשיו, אז אם אנחנו רוצים להמשיך, אנחנו שוב לא צריכים לדעת איפה סיימנו ומה הספקנו לעשות, פשוט מריצים את הסקריפט מחדש. את הכל. ואז בשלב זה אנחנו מרענים נתונים שמגיעים מקלאוד, ואנחנו מריצים על אותם 10, כלומר בפועל על אותם 10 רשומות הראשונות בקובץ CSV,
כלומר, אני לא מצפה שעכשיו יהיו רשומות חדשות, רק עדכונים. אבל מכיוון שאני מסתמך על row number כאן, row num, אז הוא חישב את זה עכשיו בצורה אחרת, ורשומה אחרת קיבלה את אותו דאנס ונפלנו. אוקיי. ואנחנו, כמובן, אנחנו בחיים לא נעשה את הרנדומלי, אנחנו רואים שאין שום בעיה לעשות הסבת נתונים רק על ידי כתיבה של ממש כמה סלקטים, ויש לנו סקריפט להסבה של הספקים. בדיוק באותה דרך אפשר להוסיף עכשיו לכל ספק את הכתובות שלו, ולהוסיף אחר כך אתרים וכמובן לא רק לספקים. ודבר אחד נוסף שאני רוצה להראות, שהמקור, פה אנחנו השתמשנו במקור שהוא CSV, אבל אם המקור שלנו הוא לא CSV, אבל Oracle On-Premise, יש לי כאן חיבור ל-Oracle Database, זה לא EBS, פשוט Oracle Database. יש לי כאן טבלה, הטבלה הזאת ללא נתונים. אז כמו שהכנו עכשיו נתונים ב-CSV, בואו גם נכין נתונים עבור הטבלה הזאת. אנחנו חוזרים לשולחן עבודה, אפשר אפילו לפתוח עוד סקריפט. עכשיו בסקריפט הזה אני יוצר סוג של DB-Link שמתחבר לדאטאבייס האורקל הזה. אוקיי, יש לי עכשיו DB-Link למעשה. כמובן שאם אני אעשה שליפה מ-DB-Link הזה, select תגיד from, לא יקבל נתונים, כי אין שם נתונים, ראינו את זה. אז בואו נמלא אותם. ואנחנו נמלא אותם. בדומה למה שעשינו מקודם. רק מה שחסר לי כאן, זה dance number. אוקיי, אז מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו, שימו לב, אנחנו עושים insert into טבלה שנמצאת באיזשהו דאטאבייס של אורקל, ונתונים נשלפים ישירות מאורקל פיוז'ן קלאוד. בואו נראה אם זה עובד גם. אוקיי, קיבלנו ש910 שורות נוצרו. בואו נראה. זה החיבור הקיים. אכן יצרנו 910 שורות. ועכשיו אין לנו שום בעיה גם בואו רק נוודא איפה אנחנו עובדים, כן, בפאבליק. אוקיי. אז עכשיו אם אנחנו רוצים להמשיך ולעבוד מ-Oracle
דאטאבייס, וכבר לא מתוך הסלקט, אנחנו יכולים, מתוך ה-CSV, אנחנו יכולים להמשיך. כלומר, כאן כל מה שאני צריך, זה אותם צורות, דאגתי שהכל יהיה אותו דבר. פשוט מחליף את טבלה שמחזיקה את ה-CSV לטבלה שמסתכלת ישירות על Oracle Database. כלומר, אם אני אריץ את זה ככה, אני אקבל נתונים. אם אני מריץ את זה, את כל הסלקט עכשיו, במקרה כזה לא יצרתי temporary tab נוסף לעשות סנאפשוט של הנתונים. בואו נראה מה קרה לנו כאן. אחלה. אז חלק מהרשומות שלא היו קיימות עדיין נוצרו, כי הסדר, גם פה עשיתי 10, אבל סדר של הנתונים שקיבלנו אותם מהטבלה לעומת סדר שקיבלנו מ-CSV הוא כנראה היה שונה, ולכן קיבלנו פה גם כן רשומות החדשות. בואו נבדוק, כלומר אני בטוח שזה יצא, אבל ליתר ביטחון בואו נבדוק שזה באמת קיים, וזה באמת קיים, כנראה. אחלה, יש, מעולה. כלומר, מה שראינו עכשיו, יצרנו והתקנו ספקים ולהתבסס על שני מקורות שונים. מקור אחד היה לנו ב-CSV, מקור שני היה לנו ב-Database Oracle, וכל זה עשינו בעזרת 2-3 סלקטים ובלי לכתוב קוד. כלומר, לא צריך להיות מתכנת. ועכשיו בואו ננסה רק להשלים, כלומר, כשאנחנו מסתכלים עכשיו על הנתונים שיש לנו בטבלה, אנחנו לא רואים פה סיגמנט ו-Vendor ID, כי מלכתחילה לא טענתי. אבל אנחנו יודעים שחלקם כבר קיימים, ולמרות שכאן זה שכפול של השרות, בואו ננסה בכל זאת לעדכן. עכשיו ככה. אני אקח גם כן משהו מוכן מראש. נחזור לסביבת עבודה. אז ככה, אם לפני זה עשיתי insert בלי, עכשיו אנחנו נעשה merge. מה שאנחנו הולכים לעשות זה למעשה לעשות merge לטבלה בדאטאבייס אורקל, להתבסס על הנתונים שמגיעים ישירות מ-Fusion Cloud. מכיוון שאין לנו מפתח וזה רשימות משופלות פר ספק, אז עשיתי פה איזה מפתח של שורות, כלומר ספק, שם של הספק, ועוד כמה נתונים שנוצרו תוך כדי השכפול של הרשימות, ובואו ננסה להריץ את זה. אוקיי? התשובה ש-907 הרשומות הותקנו. בואו נראה.
אנחנו יכולים לראות, בואו נרפרש את הנתונים, כן, אכן אנחנו יכולים לראות שחלק מהנתונים כאן עודכנו, קיבל סגמנט לספק, וגם קיבל vendor ID, איפה שזה באמת קיים. כלומר, בגדול, וגם בקטן, מה שראינו כאן, זה גם הסרה של הנתונים, גם לדאטה פיקס, וגם אינטגרציה. וכל זה על ידי כתיבה של רק SQL.